אז מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפלייג אינק איבולבד, והיום חברים אנחנו קופצים לקוסטום סנריוז, והתרחיש שבחרתי להיום, נראה כמצא אותו איפה הוא נמצא כאן, הנה, קוראים לו דרת פלייג, פלייג, יותר נכון, סליחה. אז מגפת האחברושים בדסקריפשן פה, כפי שאתם רואים, לא רשום שום דבר, אז אני לא יודע מה הולך פה, מה שכן זה קיבל 5 כוכבים, אז אני חייב לבדוק את זה. אז בואו נעשה פליי, ונראה מה קורה כאן. אז פה סוף סוף אני לא צריך לשנות את, אני לא צריך לשנות את כל הדברים האלה, זה כבר נבחר, אז זה מעולה. אז אנחנו עושים נורמל, ואני כמובן משאיר את השם דרת פלייג, ובואו נראה מה קורה. You're a new bacteria. אוקיי, לא מעניין. אז אנחנו משחקים בתור בקטריה, ואנחנו מתחילים ב-United Kingdom. טוב, אז אני אעביר קצת זמן, אני אקבל פוינטס, ומיד אחרי זה אנחנו נקפוץ לאזור פה של המחלה, ונראה בדיוק מה יש לנו, מה אין לנו, מה שווה לעשות. הנה, יש לנו כבר 18 פוינטס. אז בואו נראה מה קורה. אז כמו שאמרנו, אנחנו בקטריה, פה זה לא מעניין, טרנסמישן, אז כמובן יש לנו... איך אנחנו כמובן מעבירים את המגפה. אז יש לנו דרך הרבה ראשים, הגיוני, דרך אנשים מתים, ודרך הדם. פה זה פחות או יותר מה זה עושה, זה הסימפטומים. מה זה? Supernatural Influences. אוקיי, אני אקרא את זה לעומק, קראתי את זה ככה עכשיו, בקטנה, אבל אני אקרא את זה לעומק יותר מאוחר, אני אסביר גם מה זה עושה. אבל אם אנחנו מתחילים עם אחברושים, אז הגיוני שאנחנו נעשה אחברושים. אז בואו נעשה Evolve לזה. ונעביר את הזמן קצת יותר מהר, נקבל פוינטס. נראה מה קורה לנו כאן. בינתיים אף אחד לא עלה על זה, הגיוני, אנחנו רק התחלנו והדבקנו רק את United Kingdom, אז אני לא מצפה שכבר מיד יעלו עליי. גם בלי קשר לזה, שכחתי להראות לכם, אבל כאן הסביריטי הוא לא כזה גבוה, אז אני חושב שאנחנו עדיין בסייף זון. אני חושב שאני אעביר לעשות קור וחום, אני לא יודע כרגע. זה כרגע מוקדם לי. כל הדברים האחרים, אני חושב שאני אחכה עם זה מספר זמן. בוא נעשה דם אחד. אז מה שזה קורה, אנחנו יכולים להעביר את המחלה, המגפה, מדם לדם. נעשה את זה. את האמת, יש לי עוד פוינטס, אז אני יכול גם לעשות את הקורפסס, בעצם גופות. ובעצם הבקטריה נשארת חיה בתוך גוף מת. וזה טוב בכל מיני מקומות עניים, זה כרגע פחות נחוץ, הייתי אומר. כי United Kingdom מן הסתם ריץ' קאנטרי. מדינה עשירה, אז זה פחות כרגע משנה, אבל אם זה יעבור כמובן לאפריקה וכאלה, אז אנחנו מיד נוכל להדביק שם. יופי, עכשיו אנחנו מתחילים טיפה להדביק יותר. עכשיו עברנו מוטציה, וזה משהו שהוא הגיוני בבקטריה, אז אנחנו נעבור כנראה הרבה מוטציות. ועברנו מוטציה לזה. בעצם נאז'ה, בחילה. אני אשאיר את זה, אבל אני צריך לשים לב למה בדיוק זה עושה התפתחויות, כי אם זה יעשה למשל לעוד אחד כאן, זה יפגע לי בסביריטי, זה כאילו יעלה לי את הסביריטי, אבל זה יפגע בצ'אנס שלי בינתיים להסתיר את המגיפה. ואני מנסה להסתיר כמה שיותר במשך זמן יותר ממושך עד שיגלו אותי. זה מוזר, זה בעצם אנחנו עושים, בונים בקטריה של, כאילו עושים סוג של קליפה לבקטריה, והיא יכולה בעצם לחיות בכל האזורים, גם קרים, גם חמים, אבל מה בדיוק? למה זה בנפרד מקור וחום? אני לא יודע. אם אני בוחר את זה, זה עובר מוטציה קצת יותר, לא יודע. בואו נקרא את זה, כי זה משהו מעניין. Supernatural Influences. Strange forces from another world
leak into ours, בעצם כל מיני כוחות מוזרים מחוץ לפלנטה שלנו, מחוץ לכדור הארץ שלנו, נכנסו לתוך הכדור הארץ, ואנחנו בעצם מייצרים יותר פאניקה ויותר בלגן. כעיקרון זה לא מלא לי לא סבירתי ולא אינפקטיביטי. הקטע שהוא בצבע כזה שאני טיפה דואג, אולי יש לי טלטי, למרות שאתם רואים שזה לא מגדיל לי טלטי, אבל אני לא יודע. נראה, נזרום עם זה. מקסימום אני אבטל, אם יהיה צורך. בינתיים שוב, לא עלו עלינו, לא יצאנו מגבול ה-United Kingdom, אז נקווה שנצליח לעבור, ורק דיברתי את זה ועברנו לצרפת. עכשיו, עברנו מוטציה. עברנו לזה, אנמיה. בעצם יש ירידה בתאים האדומים של הדם, וזה יכול לגרום להיפוקסיה בכל מיני איברים בגוף. אני לא יודע. אני מתפתה לבטל את זה, אבל אני לא יודע אם זה כזה שווה לי. מה שכן, הסיבריטי נראה לי עכשיו הוא בכזה אזור שיכולים לאט לאט כבר להתחיל לגלות, ואנחנו קפצנו, אומי גודנס. קפצנו ישר להרבה מקומות תוך שנייה. אוקיי, זה היה קצת מפתיע. תראו מה רשום פה. יש שמועות שאיזשהו מתנקש עם כוחות מסתוריים, כל מיני כוחות על-טבעיים, משתגע ומתחיל להרוג אנשים. what the hell? זה בעצם הדבר הסגול שלחצתי, זה בעצם עוזר, כנראה עוזר לי לגרום לאנשים יותר למות או משהו כזה, אני לא יודע. אבל אוקיי, בואו בכל מכן נקפוץ לכאן, יש לי מלא פוינטס. יכול להיות שאת הקטע של הסימפטומים אני פשוט לא אגע וזה יעשה בעצמו איבולב לזה, אז אני פחות אבזבז איזה פוינטס. אבל בגלל שעברנו למלא מקומות, גם קרים גם חמים, אז אני חושב שהגיע הזמן לעשות קור וחום. אחד כאילו. ואני צריך עוד נקודה אחת קטנה בשביל לעשות קור 2. זה מה שאני רוצה לעשות. אמנם עוד לא, רגע שנייה. אמנם לא הדבקנו את רוסיה, אבל הדבקנו את קנדה, היא גם מקום יחסית קר. וגם הדבקנו את אייסלנד. כמובן אני מחכה לגרינלנד, אבל זה כנראה אצטרך לחכות עד שרוסיה תהיה מודבקת. ואם אני מדבר על רוסיה מודבקת, אז היא כבר נדבקה. או, אז כן התחילו, כן גילו כבר את המחלה. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו באים לפה. אגב, לא עשיתי משהו שהייתי צריך לעשות בהתחלה, וזה את הג'נטיק הרדנינג 1. שבעצם לא, הייתי צריך לעשות את זה עכשיו, כי זה בעצם יותר קשה למצוא את זה במעבדה, וזה בדיוק הם עכשיו בתהליך שהם לומדים את המחלה, הם עדיין לא מייצרים תרופה, אז ממש טוב. ונעשה גם קור 2. בעצם בזבזתי את כל הפוינט שלי, אבל זה היה נחוץ, כי אני רוצה עכשיו להדביק יותר מהר את את רוסיה, ואז שהיא תעביר לנו את זה לגרינלנד. אז בואו בינתיים נעביר את הזמן מהר. נקבל פה פוינטס. מה הולך לנו כאן? אז הם עדיין בתהליך של המחקר. וזה דבר חשוב. כי אם הם עדיין בתהליך של המחקר, אני חייב לפתח את זה כמה שיותר מהר. בשביל זה כמובן אנחנו צריכים עוד פוינטס שאני צריך לחכות. ואני מקווה שאני אספיק לקבל אותם לפני שזה יגיע פה לאפס. עברנו מוטציה, כרגע זה לא משנה לי. יש לי גם פוינטס, אני אעצור רגע את הזמן. יש להם עוד 6 שנים לחקור את המחלה. אז אנחנו עושים Genetic Hardening 2, בעצם אנחנו נעכב את זה ונגדיל יותר את הזמן שהם בעצם חוקרים לפני שמתחילים לעבוד על משהו.
ואחרי שהם יתחילו כבר, כשהם ייצאו מהשלב של המחקר ויעברו לשלב של הייצור של התרופה, אז אנחנו נעשה את הג'נטיק רישאפל, כי אז אנחנו נצטרך לעצור, לעכב אותם יותר נכון בדבר הזה. טוב, אז בואו נמשיך. בינתיים אין לי פוינטס לשדרג שום דבר. כל האזור כאן נדבק יחסית מהר. אוקיי. פתאום מלא פוינטס. אתם רואים, הנה, עקבנו את הריסרצ' בשנתיים, שלוש אפילו, שזה טוב. ויש לנו הרבה עוד מקומות שלא נדבקו. זה בעיקר מקומות חמים. וזה מה שאני אומר, שאני צריך גם לעבוד על הקטע של הקטע של החום, כי עוד לא נגעתי בזה. באביליטיז, אתם רואים? לא לחצתי על זה, בגלל זה זה לא נדבק. אז עכשיו אני לוחץ על זה. ונראה מה יהיה. אני גם כמובן צריך לעשות את את החום וקור משולב. בשביל זה אנחנו צריכים מלא פוינטס. מקווה שאני אשיג את זה את האמת מהר. אני לא חושב שאמורה להיות כזאת בעיה, בגלל שעכשיו אנחנו הולכים גם להדביק את האזורים החמים יותר, אז אני אמור לקבל משם את כל הפוינטס האלה. רוסיה נדבקת ממש טוב. עדיין לא הדביקה את גרינלנד. אנחנו צריכים שזה יקרה מהר, לפני שהם סוגרים את הנמל. אני לא רואה שזה בינתיים קורה עדיין. עברנו מוטציה לעיניים מדממות. פחד אטומי. רשום שהסטטוס הוא עדיין תחת ריסרצ'ינג. אני לא יודע בקשר לדבר הזה. קודם כל בואו נעשה את זה. וגם אין לי פוינטס לזה כרגע. בואו נעשה גם את זה. אנחנו נגן קצת על הבקטריה, ניתן לו קצת ככה קליפה יותר רבה, שהיא תצליח אולי לשרוד ביותר מקומות קרים וחמים, כי משום מה עדיין לא כזה הדבקנו את כולם. השלב הזה אמור להיות כבר שלב שאנחנו מדביקים את כולם. לפחות הדבקנו את גרינלנד, זה היה מאוד מאוד חשוב בשבילי. אוקיי, פה זה מתחיל להתפתח טוב. אני כבר ב-36%. ואני צריך לעשות את זה. ג'נטיק רישאפל. טיפה לעצור את זה. Governments import plague to reduce population. אז סליחה, מדינות. Governments זה ברבים. אז מלא כל מיני ממשלות של מדינות מכניסות את המחלה במכוון למדינה שלהם בשביל לדלל באוכלוסין. Oh my goodness. Oh my goodness. אני רואה שנדבקים, זה מה שטוב. עברנו גם מוטציה. אבל בשלב הזה אנחנו צריכים נראה לי להתחיל להרוג. אתם רואים שהדבקנו את כולם. אז אנחנו נבוא לדבר הזה כאן, וכבר יש לנו את האמת ליטליטי, כי זה עובר בעצמו מוטציות. ומכאן אני פשוט אלך למה שהכי הרבה עושה לי סביריטי וליטליטי, וזה המוראג'יק שוק. אז בעצם כשבן אדם מאבד הרבה מאוד דם, אז יש לו פחות חמצן בגוף, ובן אדם יכול למות. אוקיי? מקווה רק שאנשים יספיקו להידבק לפני שהם ימותו. כי אם אני ארוג יותר מדי מהר לפני שאני אדביק, אז זה יהיה גם לא טוב. ואני רואה שבינתיים הכל זורם סבבה. בפוינט שיש לי עכשיו, אני הולך להילחם חזק יותר נגד התרופה, ואנחנו נעשה ג'נטיק רישאפל 2. בעצם שוב, אנחנו מקשים
על הרופאים, לעבוד על התרופה. וזה לא כזה הוריד לי יותר מדי. הם כבר מתקרבים ל-50%. יש לי 48 DNA points, ואנחנו נשתמש בזה ונעשה genetic reshuffle 3. אנחנו נעשה עוד יותר קשה. אנחנו נעשה עוד יותר קשה, שיקח להם זמן לעבוד על תרופה. ועכשיו המטרה היא להדביק ולהרוג. וזה מה שאנחנו עושים את האמת. קיור, לא יודעים מתי התרופה תהיה מוכנה. אני חושב שאנחנו מתחילים גם להרוג מדענים, אז זה יהיה להם יותר קשה. אגב, יש לי הרבה פוינטס, ואני רוצה לעבוד קצת על ה-infections אולי, על ההדבקה. בואו נעשה corpses. סימפטומים, מה יש לנו? משהו שהוא יעזור לי נגד, או יותר נכון, עם severity, זה. necrosis. אוקיי, בואו נעשה את זה. ונעשה skin. lesions. בעצם יש כל מיני חתכים ופתחים בעור, וזה גורם יותר לאינפקשן, זה כמובן מה שאני צריך. עם 52% אני לא חושב שכבר הם יכולים לעשות משהו כל כך. קודם כל הדבקנו את כולם, זה כבר טוב. אז עכשיו נטו זה להרוג, ונשאר לנו רק 2,351,000,000. ואנחנו בדרך, אתם רואים, אנחנו הורגים יחסית ממש מהר. הם כבר לא הצליחו לנצח את זה, אני כמעט בטוח שניצחתי את התרחיש הזה. יש את האמת עוד הרבה פוינטס שאני יכול להשתמש, אבל אני לא יודע אם כזה... אם זה כזה חשוב כבר. כבר כמעט מתו, נשאר 70 מיליון, 60 מיליון, זה יורד במיליונים עצומים. כאן נשאר 30 מיליון. עשינו שם איזה מוטציה גם למשהו, של דימום מסיבי או משהו כזה. ונשאר כמה, 8 מיליון, 5 מיליון. הם כבר הפסיקו לייצר, נראה לי כל הרופאים כבר מתו, ממזמן. 2 מיליון. מפתיע שהם הצליחו להגיע ל-54%. יחסית הרבה. במחקר והיצור התרופה. וכמעט כולם מתו, נשאר 100 מיליון כזה. סליחה, 100 אלף. 30 אלף, 20. ובום, ויקטורי. אז סוף סוף חברים, הצלחנו בעזרת המגיפת העכברושים שלנו לנצח את התרחיש ולהרוג את כל האנשים שחיים בעולם, שחיו, הם כבר מתים ממזמן. אבל כן חברים, אני מאוד נהניתי מהתרחיש, ממליץ לכם לשחק בתרחיש הזה. וזהו חברים, אנחנו סיימנו להיום, תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.